זה רק חזרה, אחרי זה אנחנו עושים את צרפת וחוזרים חזרה. ואדומים גדול שבכפר, וירק כותר להם מסביב, הם צחוקים ויחיד שנים עבודות. אה, אתה מטריע לאור הזה, פרץ הרבי לאור, ביחד ובלח לקטוף, קצת לאהוב, לא לעזור. ניתקע פה מתן של טלפון סלולרי! מה זה? אוי ואבוי, הולך להיות כאן משהו אפור. איך אומרים אזור שיש בו מזג אוויר רשום? נגב. איך קוראים למצב שבו יורד גשם על ציוד חשמלי? קצר! קצר נזק. איך קוראים לאיבר שבו הפיל מרגיש לראשונה את הגשם? רגע, זרג? איך אומרים תשע בהונגרית? כל הכבוד. באיזה סולם אתה מנגן את השיר הזה, חבר? תשיר ימלן. אני חושב כזה, השד יודע איזה שד אותו כל כך מריץ. בכל המשמשים ניגשו ועושה חריץ, בכל הקפוזים הוא מנגן לקוביות, הוא בפרחות הנגועים הוא שם רק בוביות. אבל יותר מכל אוהב הוא כופר בנה, אבל יותר בוקר טוב!